אבל עשינו הגיעה דלתא ודלתא פלוס. אנחנו צריכים כאן לעשות חשבון נפש. מדוע? עוברת הקורונה. לא רק הקורונה, אלא בעוצמה יותר גדולה. דלתא. דלתא פלוס. יש לנו כמה פסוקים שיש לכם להתבונן בהם. אחד מהם זה הפסוק הפשוט. כתוב, ואחרית הימים, והר ציון תהיה פליטה והיה קודש. חפץ חיים אמר, זה הפסוק שאומר לנו, שקדוש ברוך הוא שמור עלינו באחרית הימים. הוא אמר את זה בקשר לצרות הגדולות שהיו בשואה, אחרית העולם הראשונה. אמר, והר ציון תהיה פליטה והיה קודש. מי שמצא להם איזה יפה גם לענייננו, כי פליטה גבית החיסון. לכן החיסון עוזר מאוד, זו בממשלה הקודמת. הממשלה הזאת, רחמן אצלם, פנחמת ביהדות. היה קודש, כתוב, הדגשה, בחוד, מלחמת בחוד קודש. מימי, כדי לשים לב, דלתא. מה זה דלתא? בית דל. אותו דל. הצהרונים, פוגעים בצהרונים של העניים, העניים הפשוטים, המשכנים. דלתא, בית דל. דלתא פלוס גימטריה בדיוק תורה. מטרה היא לגבי בעלון התורה. גם זה, מה הפסוק אומר על השנה שלנו? מקימי מאפר דל, משפור צירים אביון. רב שימפי א', משפור. לא רוצה לזרק את החרדים, לא מזבלה. פסוק אומר, לא, משפור צירים אביון. אני גם מקימי מאפר דל. אמנם, שרה של עשיו, כבר לחם לרגל יעקב כל הלילה. כתוב שם, עד עולת השחר. ויהיה כאילו יכול לו, ואת גבי כף יאיר יעקב, מהזרוע, מתמחי דורייתא. שימו לב למי מתמחי דורייתא, זה מדהים. מתמחי דורייתא את נתניהו, תורה. זה פגע. איך? גזירת צהרונים. גזירת צהרונים, גזירת צהרונים, זה גם כן. דוגמה תורה. גזירת תורה. צהרונים יוצא ככה. בעוד השחר. ביחד. ועדות השחר. שחסור של ישראל פגע בזמן של תמחי דורייתא. מרד צהרונים יוצא, בגזירת הצהרונים יוצא, גם כן, אני אמרת עדות השחר. אותו זמן שסור היסטוריה חזרה כעת מלחמה נגד היהדות של ליברמן. ‫בגזירת הצהרונים יוצא עכשיו עלות השחר. ‫עלות השחר כתוב, ‫שרה של עשיו, ‫הוא פגע בתמחי דורייתא. ‫ומי? נתניהו, ‫שהוא כן טבע בתורה. ‫ממשלה שלו. ‫כל הדברים הללו אמרו לנו ‫שצריכים לקחת את נתנינו. ‫שבו איך הוא מגיב? ‫שימו לב, דלתא זה אדל. מפיקים ועדן, דלתא פלוס יוצא בדיוק תורה, 611. פוגעים בתורה, חוזרת על הקורונה. ועושה הרבה גדול. למה? המחוסנים דווקא, בדיוק. שימו לב, חולים הקשים מחוסנים, כמעט כולם מחוסנים. אבל אמרנו, חיסון, כתוב. אם השם לא שמר, שב שקד שמר, שב שקד שקד, שקד
זה יותר שקט. שקט ונפתלי. פשוט הרשים, כתוב שם. נפתלי היה לה. שם שקט, שקט. לא. כל הדברים הללו, ומי יודע מה עומד להתרחש כאן. הגל הזה של הדלטה פלוס, שהתחיל כעת להתפשט גם בארץ. כל זה צריך לראות את כולנו למשוב, שהקדוש ברוך הוא יחיה בלינו. אז נזכור שהשם יביא אלינו את הישועה. איפה? בין עשרים תשפ"א פי א', במטריה, בטל, ממשלת שינוי. השם יעזור, שבאמת, עכשיו בין המצרים הזה יבואו ויסכסכו בינם לבין עצמם, עד שהממשלת הזאת לא תתפרק בעזרת השם.